שלום, כאן שלומי ממעבדת אלרן. אני רוצה לעשות לכם הכרה עם ראוטר סלולרי 4G של טנדה. כמו שאתם רואים, אם נעבור על הפרונט של הראוטר, אנחנו נראה פה אינדיקציה לגבי ההדלקה, אינדיקציה לגבי Wi-Fi, עובד לא עובד. במידה ומחובר כבל רשת תהיה לנו אינדיקציה, וכאן אינדיקציה של ה-4G אם יש אינטרנט ועוצמת הסיגנל. ברגע שנכניס סים אנחנו נראה שהלד יתחלף לירוק ויהיה לנו חיווי של עוצמת הסיגנל. אם נסתכל עכשיו בחלק האחורי של הראוטר, זה הדגם. אנחנו נראה כאן, אנחנו נרכיב לו את שני האנטנות. אנחנו נראה כאן את הדגם, וכאן נראה את ה-SSID של ה-Wi-Fi שכבר מוגדר מראש, שנוכל למצוא את זה במחשב ברגע שאנחנו רוצים להתחבר. אז יש את ה-SSID שזה טנדה 389D, והסיסמה אנחנו רואים אותו פה, והכתובת IP שאנחנו נשים בגלשן אינטרנט שנוכל להתחבר לממשק של הראוטר, ושם משתמש והסיסמה הם אדמין ואדמין. כאן יש לנו את השני שיקי LAN, טלפון, כפתור כיבוי הדלקה. בתחתית הראוטר יש לנו כאן את הפתח כניסה של הסים, שתכף נכניס אותו ונראה בדיוק איך מכניסים. WPS וחריר לריסט של הראוטר. מכניסים משהו דק, 9 שניות, ראוטר מתאפס, חוזר להגדרות יצרן. את הסים אנחנו משתמשים ביוסים, אוקיי, ואנחנו מכניסים אותו שהמגרעת קדימה, מכניסים אותו ככה. עד שאנחנו שומעים את הקליק והוא לא חוזר חזרה, הוא נתפס במקום. ברגע הזה אין לנו מה לעשות אלא להמתין, לא צריכים שום הגדרות, ההגדרות הן אוטומטיות. כמו שאתם רואים, כבר יש לנו חיווי, וחיווי של עוצמת הסיגנל שהוא בירוק, זאת אומרת הוא כבר מזהה את הרשת. עכשיו אנחנו נעבור להגדרות במחשב. שלום, חזרנו שוב, עכשיו אנחנו נמשיך עם ההגדרות של הראוטר דרך המחשב, נעבור על כל הפיצ'רים שלו. אז כמו שאמרתי, אנחנו נפתח את ה-Wi-Fi, נראה את שם הרשת, שזה טנדה 389D, נתחבר. כמו שאמרתי, הסיסמה מצוינת במדבקה בגב הראוטר. והכתובת IP 192.168.0.1.
אמרנו השם משתמש והסיסמה ברירת מחדל זה אדמין ואדמין. אוקיי, אנחנו נכנסנו לדף הבית של הראוטר. כמו שאתם רואים, יש לנו כבר זיהוי של הסים, הוא אומר לנו שהסים הוכנס, עוצמת הסיגנל, LTE, אם אנחנו נלך פה כמו שאתם רואים פה למעלה, הוא כבר גם מזהה לנו את הרשת. הסים שהכנסתי הוא של סלקום, אז יש לנו פה את עוצמת חיווי עוצמת הרשת, API את הרשת שלנו של סלקום. יש לנו פה את ה-WAN, אנחנו משאירים את זה על מצב אוטומטי, לא צריכים לקנפג שום דבר. גם פה לא צריך APN, זה שם הרשת, הוא כבר מזהה את זה אוטומטית, ברגע שהוא מזהה שזה סים של סלקום או פלאפון או לא משנה מה יהיה, הוא ישר יכניס לנו את ה-APN אוטומטי בשביל החיוג. אנחנו גם פה, הכל במצב אוטומטי. נעבור לחלון של הלן. יש לנו פה את ה-192.168.0.1 שזה הכתובת IP גישה לממשק של הראוטר. נעבור ל-DHCP, הוא מראה שה-DHCP שלנו, ברגע שאנחנו נחבר רכיבים, מחשב, טלפון, לא משנה מה, הכתובות IP הוא יחלק מ-20 עד 60, זה הטווח כתובות שלו. Wi-Fi, יש לנו את ה-Wi-Fi שלו כבר מוגדר. אם אנחנו רוצים לשנות את הסיסמה שהראוטר מגיע איתה, בחלון הזה אנחנו נשנה את הסיסמה, נחליף את מה שקיים לסיסמה חדשה, או את גם את ה-SSID, את שם הרשת האלחוטית, גם אנחנו יכולים לשנות פה במיקום הזה, איפה שרשום SSID, את הקידוד אנחנו יכולים להשאיר בדיפולט שלו, שזה בסדר, שזה וואפה 2. יש לנו את ה-firewall פה, security, ההגנה של הראוטר. אנחנו יכולים לאפשר או לא לאפשר את ה-firewall איך שאנחנו רוצים. אנחנו יכולים לעשות DMZ למכשיר פנימי שנוכל להתחבר מרחוק אליו. יש לנו פה את העדכון תוכנה, במידה ויש עדכון תוכנה או אתם רוצים להתקן תוכנה, מגיעים לפה לסיסטם, להגדרות של המערכת. אנחנו יכולים כאן
לתת סיסמה חדשה לכניסה למערכת, כניסה לראוטר. חשוב להיכנס למערכת, להגדרות של השעון והתאריך, לקנפג אותו ל-UTC פלוס 2, לעשות לו סינכרון, apply, ואז אנחנו מסודרים מבחינת השעון. בחלון הבית יש לכם את כל האינפורמציה שאתם רוצים לדעת לגבי החיבור. שידור, קליטה, מבחינת הרשת, יש לכם גם את הסטטוס של האינטרנט, אם יש הגבלות, אין הגבלות, אתם רואים הכל פה, כמה הורדה, כמה העלאה. בקיצור, מוצר טוב, קל להתקנה, אין הרבה מה להתעסק מלבד לשים את הסים קארד ושהמכשיר יעלה, יעשה את ההגדרות שלו באופן אוטומטי. אם יש לכם לעשות שינויים כמו שהראיתי מבחינת כתובות IP בלן או לשנות את ה-SSID מהברירת מחדל בראוטר, אז נכנסים אליו, ניגשים למקומות שרוצים לשנות, וזה מאוד פשוט וקל. תודה רבה ובהצלחה.